ויוקר יאמיר. כולם היום מדברים איתך, כולם היום מספרים לך ואומרים לך שהכי קשה פה היום במדינה הזאת זה לחיות. אתם, כל אחד פה אני חושב, מכיר, מרגיש, חווה את המצב של היוקר יאמיר. כל אחד פה מבין שהיום הכל ביוקר כאן. לא להאמין שאדם יוצא לעבוד, הוא ואשתו, והם הולכים לעבוד בשביל לשלם נטו על הקירות של הבית, על החשמל, מים ועל האוכל. וזה לא מספיק. רמה מטורפת. אם פעם שכירות במקום שאני הייתי גר בו לפני 20 שנה היה עולה 1,450 שקל, היום אותו בית באותו מקום 17 שנה אחרי עולה 7,500 שקל. זאת אומרת, המשכורות כמעט נשארו באותו המחיר והסכום שאנשים פעם הרוויחו. מה שהרווחנו פעם, מה עלה לעומת היום? נגיד, אבא שלי היה מרוויח 8, אז הוא מרוויח 9. אבל החשמל היה בהרבה פחות אחוזים מהיום. אתם בשקט בשקט, בלי לשים לב, בחמש שנים האחרונות, במיוחד מאז הקורונה, שכל כך התמקדנו בקורונה, אז העלו לנו את ה-10% חשמל, 20% חשמל, 7% חשמל, 6% חשמל, 10% חשמל, 12% חשמל. מה שפעם שילמנו על חשמל 400, היום משלמים 900. מה שפעם קוב של מים היה עולה פר סכום מסוים, היום עולה פי 3. זאת אומרת, המשכורת שלך מלפני 20 שנה, מ-8,000 גדלה למקסימום 10, בוא נגיד בצורך העניין באותה עבודה שאתה עובד, אבל ההוצאות שהיו לך פעם 4,000, היום הם 12,000. זה מה שיצרו לנו בעולם, במיוחד במדינה הזו, וזה מה שהגמרא אומרת, עתיד לבוא, דור שבא בו משיח, חוצפה יסגה, יוקר יאמיר. אז היוקר היום מאמיר מאוד. אני רוצה להגיד לכם משהו. ודאי שזה לא המקום לומר את זה, זה גם לא שייך להגיד את זה. אין צורך גם להזכיר את זה ולדבר על זה ולפתח לאנשים כל מיני מחשבות רעות בראש. אבל אני לא יודע כמה אתם יודעים שמחביאים מאיתנו כמה כמויות של התאבדויות של אנשים, בעלי משפחה שלא עומדים בלחץ הכספי, או חייבים לבנקים, או לקחו להם את הבתים, או הגיעו למצב של חייבים בריבית, שפשוט תלו את עצמם וגמרו את עצמם. רק בשלושה חודשים האחרונים, כמעט מאז ראש השנה, אני יודע על עשרות גברים, כן, לצערי, רובם גרושים, שלא עמדו במזונות, בתשלומים, וגמרו את עצמם ותלו את עצמם. אז זה עוד ראיה לדור שלנו, היוקר יאמיר.